הפטרת פרשת צו לפי נוסח יהודי לוב. כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, עולותיכם ספו על זבחיכם ואיכלו בשר, כי לא דיברתי את אבותיכם ולא ציוויתים ביום הוציאי אותם מארץ מצרים על דברי עולה וזבח, כי אם את הדבר הזה ציוויתי אותם לאמור שמעו בקולים והייתי לכם לאלוהים ואתם תהיו לי לעם, והלכתם בכל הדרך אשר אצווה אתכם למען ייטב לכם, ולא שמעו ולא היטו את אוזנם, והלכו במועצות בשרירות ליבם הרע, ויהיו לאחור ולא לפנים למן היום אשר יצאו אבותיכם מארץ מצרים עד היום הזה, וישלח עליכם את כל עבדי הנביאים יום השכם ושלוח, ולא שמעו אליי ולא היטו את אוזנם ויקשו את עופם, הרעו מאבותם, ודיברת עליהם את כל הדברים האלה ולא ישמעו אליך, וחרדת עליהם ולא יענוכם, ואמרת עליהם זה הגוי אשר לא שמעו בכל אדוני אלוהם ולא לקחו מוסר, עבדה האמונה ונחרטה מפיהם, גוזי נזרח והשליחי ושאי על שפעים קינם, כי מאס אדוני ויתוש אדור עברתו, כי עשו בני יהודה הרע בעיני נאום אדוני, שמו שקוציהם בבית אשר נקרא שמים עליו לתמאום, ובנו במות התופת אשר בגבן הנום לשרוף את בניהם ובנותיהם באש, אשר לא שמעו ציוויתי ולא עלת ליבי, לכן הנה ימים באים נאום אדוני, לא יאמר עוד התופת וגה בן הנום, כי אם גה הרגע וחברו בתופת מאין מקום, והייתה נבלת העם הזה למאכל לעוף השמיים מלאו לבהמת הארץ, ואין מחריד והשבטים מערי יהודה ומחוצות ירושלים, כל ססון וכל שמחה, כל חתן וכל כלם, כי לחורבה תהיה הארץ בעת ההיא נאום אדוני, ויוציאו את עצמות מלכי יהודה ואת עצמות שרה ואת עצמות הכהנים ואת עצמות הנביאים ואת עצמות יושבי ירושלים מקבריהם, ושתחום לשמש ולירח ולכל צבא השמיים אשר אהבום ואשר עבדום ואשר הלכו אחריהם ואשר דרשום ואשר השתחוו לו להם, לא יאספו ולא יקברו לדומן על פני האדמה יהיו, ונבחר מוות מחיים לכל השארית הנשארים מן המשפחה הרעה הזאת בכל המקומות הנשארים אשר ידחתים שם, נאום אדוני צבאות. כה אמר אדוני, אל יתהלל חכם בחוכמתו ואל יתהלל הגיבור בגבורתו, אל יתהלל עשיר בעושרו, כי אם בזאת יתהלל המתהלל השכל וידוע אותי, כי אני אדוני עושה חסד משפט וצדקה בארץ,
כי באין החפצתם נאום אדוני גואלנו, אדוני צבאות שמו, חדוש ישראל.